איזה אדם הכי נהנית לתרגם? לעברית. לעברית? לא מאנגלית לעברית, כן. אני חושבת שלשני הכיוונים, ראש הממשלה נתניהו גם בארץ. כן. למה? הוא מאורגן במחשבה, זה משהו מדהים. הוא באמת אורטור, אין מה להגיד, אני לא תמיד מסכימה עם מה שהוא אומר, אבל... הוא פשוט מאורגן במחשבה, הוא בדרך כלל לא קורא, יש לו ראשי פרקים, הוא, הוא כותב כן, לעצמו שתי ו... מילים. כן, הוא מחליף עמודים יחסית הרבה. יש לי כתוב שלוש מילים, שלוש מילים. הוא מוסיף תוך כדי? ו... ו... אז רק להזכיר לו על מה מדובר, <אדם> מין כזה <אדם> רמז. ושש דקות הוא עם הפנים לצד ימין, שש דקות לצד שמאל, שש דקות לאמצע, כדי שכל הקהל יראה אותו. הוא... הכל מחולק לשלוש, זה כמו בצבא, באמת, זה הסדר המחשבתי, והוא לא מקריא. מי שמקריא מדף רוב המרצים, זאת הבעיה העיקרית, הם מקריאים. ברגע שאדם מקריא, הוא לא חושב. הוא לא צריך לחשוב יותר, הוא כבר כתב את <אח> זה. אז הוא מקריא, מקריא וזה. המחש... המוח שלו לא פועל על חשיבה, ואני צריכה עכשיו לעשות את המוח שלי על חשיבה, למרות שהוא קורא. וזה הדבר הכי קשה. כשמישהו מדבר עד ליב, שידבר ב-200 קילומטר לשעה, אין לי בעיה לרוץ אחריו. אבל אם הם מקריאים, זה הכי, הכי קשה. והוא באמת לא קורא אף פעם, והוא לא קורא מהדף. זה, זה, זה חיסרון כי הוא גם לא נותן לך מראש, כי הוא בעצם יש לך קשה פלטית. הוא אף פעם לא, לא נותן לך מראש, אבל הוא הכי קל בעולם, באמת. אף על פי שאת לא מקבלת מראש, זה יותר קל. חלומו הגדול, חלומו של כל מתורגמן, זה נתניהו. בארץ. אין באמת... יש, היה אה, אור, היה שגריר שלנו באו"ם, אז הוא מדבר נפלא. אה, יש כמה, אני לא יודעת, יש, יש זה, אבל הרוב הישראלים, לצערנו, גם חברי הכנסת וגם זה, אלא אם את ה... יש אסוציאציות באמצע, והם מתחילים, יש התחלה ויש סוף. אה, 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 סליחה, אין התחלה ואין סוף, יש הרבה אמצע. הרבה אמצע. כן.